את ההורים המאוד מאוד יקרים של שכבת השמיניות של השבט. שמיניות מגיע. יום דיגום, יום ישבץ, יום טיול, הלכנו עם השבט התפיתות המבנים, וכולנו כאן כל כך חודים מחסן מכאן. יום שם, נפקדים, הפעולות בכל הטיולים, ההורים, הגילים, הרצים השערים ביחד, כן, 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 לעולם בכל מגן, עברות עולה עולה, וליבנו איתכם, לעולם בעקבות השבט, לעולם בעקבות מגן, עברות עולה עולה, וליבנו איתכם. 9 שנים מספרים, אתם אומרים, ולצבא אתם מתכוננים, בטוחים שגם שם יהיו הכי קרובים. כן, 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 לעולם בעקבות השבט, לעולם בעקבות מגן, הקרות עולה עולה, וליבנו איתכם, לעולם בעקבות השבט, לעולם בעקבות מגן, הקרות עולה עולה, וליבנו איתכם, לעולם בעקבות השבט, לעולם בעקבות מגן, הקרות עולה עולה, וליבנו איתכם. שבט ג' האימפריה המודע, גדוד מגן, עולה עולה, לעולם בעקבות השבט, לעולם בעקבות מגן, עברות עולה עולה, וליבנו איתכם, לעולם בעקבות השבט, לעולם בעקבות מגן, עברות עולה עולה, וליבנו איתכם. הפיצות הגיעו לקיוסק. הילדים מהצד של הבמה, תרדו משם בבקשה. הילד שנשען על המעקה, תרד בבקשה. כולם להסתכל למקרן, למצגת. לשמיניסטים. עברות עולה